כן, קלוסר. סתרי תורה, סתרי תורה משיבים, סתרי תורה מביאים את הגאולה, משיבים את ישראל לארצו. כך הרב אומר באורות. למה? כי מה זה סתרי תורה? סתרי תורה זה בעצם כל התורה שעניינה להביא את גאולת השכינה. כל העניין של ספר הזוהר זה לעורר את גאולת השכינה. וכשעם ישראל לא מודעים לעניין של גאולת השכינה, אז אפשר להיות בחוץ לארץ. אבל כשאנחנו מביאים שאנחנו צריכים להחזיר את השכינה לציון, שזה המטרה וזה המבוקש, אז אומר לי סתרי תורה מביאים את הגאולה משווים את ישראל לארצו. אז נעשה עכשיו סיום של ספר ההידרה, זוטה קדישה. אומר הזוהר אתמול, כתוב, הפסוק אומר רבי שמעון בר יוחאי, הנה מה טוב ומנעים, שבת אחים גם יחד, כשמן הטוב על הראש, יורד על הזקן, זקן אהרון שיורד על פי מידותיו, כתר חרמון שיורד על הרי ציון, משם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם, במילה חיים רבי שמעון מסתלק. מה אומר להם רבותיי, כל השפע יורד מהלובן העליון, הרחמים הגדולים האינסופיים, כתר חרמון שיורד על הרי ציון. כי שם ציוונה את הברכה, זה מה שרבי שמעון, זה הצבא של רבי שמעון. כל השפע יורד בציון, רוצים ברכה לעם ישראל? פה, כי שם ציוונה את הברכה. אפילו לא בהר מירון, בהר הקודש בציון. זה מקום הברכה וזה מה שרבי שמעון רוצה למסור לעם ישראל. אז בואו נקרא את הפסוקים הנפלאים האלה. אומר רבי שמעון בר יוחאי, דרך אגב, אולי עוד משפט אחד. כשרבי שמעון בוסף את התלמידים הוא מתחיל לבכות. למה הוא בוכה? הוא אומר, כשהיינו בזמן ההידרה רבה, ביחד עם, רבי חנינא בן דוסא שהיה איתנו, הייתה אש שהקיפה אותנו ולא כל אחד יכול היה להיכנס, ועכשיו כולם נכנסים חופשי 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 חופשי. אז הוא התחיל לבכות, ואז כתוב, הוא הרים את עיניו, ראה מה שראה, ואז ירדה אש והקיפה אותם. אנחנו יושבים פה כמו הידרה זוטה, ממש חצי גורן במקום משקת הגזית, אין יותר חצי גורן מזה במקום קודש הקודשים. אז בואו נקרא את מה שאומר רבי שמעון. כתיב כי בחר אדוני בציון, היווה למושב לו, כד התפרשת מטרוניתא והתחברת במלכה אנפין באנפין, כאשר השכינה, המלכה, נבדלת מכל הקליפות ומתחברת עם המלך פנים בפנים, במה לשבתא, בכניסת השבת, התאבד כול אחת גופה, וחדן יתיב קוד שבריחו בקורסייה, ואז יושב המלך בכיסאו, ויקרא כול השמה שלים, שמה קדישה, אז נקרא השם שלם, כשהמלך והמלכה ביחד בארמון פה בקודש הקודשים, אז השם שלם. ויקרא כולה שמה קדישה, בריך שמה לעלם ולעלמי עלמין. כל הנה מילין סליקנה עד יום הדעה, דהתעתר בו לעלמה דעתה, ואשתה התגליה אחה, זכאי חולקאי. הוא אומר, כל זה לא יכולתי לגלות עד היום, אבל עכשיו אני יכול לגלות לכם, מה המבוקש? אי מטרוניתא, כד התחברת עם מלכה, כשהמלכה מתחברת עם המלך, כל עלמין מתברכן, כל העולמות מתברכים, והשתקחו בחטוותא דכולה, ויש שמחה בכל העולמות, כל הצרות, כל הבעיות, כל הקורונה, כל המחלות, הכל זה כי המלך והמלכה לא ביחד. וכשהשפחה רוצה לרשת את גבירתה, אז כל השפע נעצר, כי הקדוש ברוך הוא לא רוצים להוציא את השפע לשפחה. אבל כשהשפחה מפנה את מקומה, והמלכה, האם רובצת על הבנים, עולה להיכל, וברוך שם שהיהודים חוזרים, יש פה מניין ויש שכינה ביניהם, והשכינה חוזרת, האם רובצת על הבנים, אז ממילא, הקדוש ברוך הוא חוזר להשפיע את הברכה לשכינה. האם מטרונית אחד ילכה בו יתי מלכה. כל עלמין מתברכן, כל העולמות מתברכון, והשתקחו בחטוות הדקולה. כמדדחו רק עלי לבקלטה, ושירו אותה בקלטה, כך כולה אחי וסיום הדקול גוף האחי, ומטרונית עלו מתברכה, אלא בכלל בקלטה, אילן בנו נצח עוד יסוד, כל השפע נמשך עד היסוד. איפה נמצא היסוד? איפה נמצא היסוד? איפה נמצא היסוד? פה, בדיוק בקודש הקודשים. והאור יסוד, ומתבסמה, ומתברכה באתר, דאיקראי קודש הקודשים. פה, בקודש הקודשים, היסוד ממשיך שפע לשכינה. דלתתא, דכתיב, כי שם ציווה אדוני את הברכה, דאתרין דרגינינו לעילה, ובגין כך לית רשותא למעל תמן, בר כהנא רבא, לכן הרשות להיכנס לקודש הקודשים אל הכהן הגדול, דאתם מן סיטרא דחסד, שהוא בא מצד החסד, בגין דלואיל, להוא אתר לעילה, אל ההוא דאיקרא חסד, והיל בקודש הקודשים, החסד נכנס לקודש הקודשים ומתבסמת נוקבה, ומתבסמת השכינה, הנוקבה, ומתברכה, אי קודש קודשים בגול לגול אתה דאיקרא ציון. הוא אומר, זה כבת רחם להיט איתה. בכל תאבות הדלתחו והכל התשוקה של הקדוש ברוך הוא לגבי נוקבה, אך הוא. וקרין אין לו ברכה, ומתאמן נפקה בירקן לכולו אלמין, מכאן יוצאת הברכה לכל העולמות. אי אתר יקרה קודש, וכל קודשים דלתחו אלין תמן, באהוד ארגה דאמינה, וכולו אתם מרשע אלעד הגולגלת, מהחסד האלוקי האינסופי. דדחורה, מסדרה דמוחה, אלאי דשריין ונגיד, אי ברכה בכל שייף וגופה, את כל הספירות, הדינון דקרים צבקות, וכל המון יגידו, תתנגיד מכל גופה, מתקן שתמן,
ודאי קרון צבקות, וכל צבקות דילאין ותתאין את המן נפקין, זאת אומרת, כל השפע של כל העולמות האלוהים, הכל מתכנס לפה, והוא נגיד, הוא בתר תתכניס את המן, שריין להו בהו יסוד, הכל מתכנס ליסוד, קדיש הכול החברה, מנכך יקרה חסד, לכן זה לבן, והוא חסד, אי לקודש הקודשים, נכתיב כי שם ציווה אדוני את הברכה, חיים עד העולם. אמר רבי אבא לא סירים בוצים לקדיש על המאמר חיים, עד ישתקחו מילוי. ברגע הזה שרבי שמעון בר יוחאי מתאר איך כל החסד האלוקי יורד לשכינה בקודש הקודשים, שם ציווה אדוני את הברכה חיים, המילים שלו הן מפסיקות ופניו מחייכות, ויורדת אש, מנחכת את המיטה. אחר כך יוצאת בת קול ואומרת, כולו והתכנסו להילולת רבי שמעון בר יוחאי. אשרינו שזכינו לעשות הילולה של רבי שמעון בר יוחאי, ממש פה, בקודש הקודשים. זה המסר, זה הצבא של רבי שמעון בר יוחאי. כל השפע, כל הברכה תלויה בזה שנחזור לציון בקודש הקודשים. לכם השם בציון. אמן.